כרגע אני יושב בניידת, מעוקב, אני לא יודע על מה, מכניס אותי לניידת, חם פה, אני מזיע, אני לא מבין את זה. אין לי מושג על מה, אומרים לי שאני השגתי גבול, לא יראו לי את הגבולות של השטח. בעייתי מבחינתי, אני יודע שאני לא... לא עובר על החוק, אני רגוע, בשלי, אני איש נורמטיבי. ניתן לדברים לקחת את הדינמיקה שלהם.